אין לי שום ביקורת למשפחות החטופים, הן יכולות להגיד מה שהן רוצות, הן זכאיות להוביל קו שאני מתנגד לו, הן זכאיות לומר באמת ככל העולה על רוחם, לבי איתם, ליבי איתם, ואני חלילה לא רוצה שמשהו שמדבריי ישתמע כביקורת עליהם. אני לא מאמין שאפשר להגיע לעסקה עם החמאס, שבמסגרתה הם ישחררו את כל החטופים. גם בעסקה ההומניטרית שעשו, ראית שהם לא החזירו את כל הנשים בטיעונים שהם לא מוצא, מוצאים אותם. ולכן העמדה הבסיסית שלי, שאי אפשר לעשות עסקה. וגם כשתעשה עסקה, הם לא יעמדו בה. אנחנו לא יכולים להיחלץ משליטה צבאית בכל רצועת עזה. לא יכולים להיחלץ מזה. אם נחלץ מזה, בפעם הבאה הם לא יבואו עם 30 אלף. מחבלים, הם יבואו עם 100 אלף מחבלים. לגמרי. ולא יהיה לנו 1,500 הרוגים, אלא 50 50,000 הרוגים חלילה. כן. Okay. ואז הם ישתלטו על אשדוד. זה לא בדיחה.